Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה ה-61 של המשפט. כן, מרבח. כבוד בית המשפט, אתמול בערב הבאתי בפני בית המשפט מספר מסמכים אשר נגעו לתוכנית לגרש את יהודי בודפסט ועל כישלון התוכנית הזאת ממש ברגע האחרון. להשלמת התמונה אולי רק אצביע על שני קטעים בהודעת הנאשם, אשר מהם נובע שהנאשם מודה בכך שאומנם הייתה לו התוכנית לגרש גם את יהודי בודפסט. הדבר הזה נאמר קודם כל בעמוד 2186. כאן הוא אומר למטה, כמובן אינני יכול להכחיש זאת, כמובן שהייתה גם הכוונה להסיע את יהודי Budapest. Selbstverständlich ist es vorgesehen gewesen, Budapest auch abzufahren. ואותו דבר גם בעמוד 3274, שכאן הוא אומר שהפקודה הייתה לסרוק את הונגריה, הפעם ממזרח למערב. לא היה, קודם מדובר היה בסריקת אירופה ממערב למזרח, אבל בהונגריה הפקודה הייתה לסרוק אותה ממזרח למערב, ואז הוא אומר מבחינה הגיונית, כמובן צריך היה להגיע התור גם לבודפסט. על תפקידו הכללי בהונגריה מדבר הנאשם בעמוד 1879, כאשר הוא נשאל מה בעצם היה תפקידך בהונגריה. אז הוא אומר, כשקיבלתי את הפקודה ללכת להונגריה, הרי אז נאמר לי על ידי מולר שהתפקיד שלי הוא לדאוג לפינוי המהיר ביותר של כל היהודים משם לאושוויץ. ובעמוד 2212 הוא אומר שתפקידו היה לבצע גם את סריקת הונגריה ממזרח למערב וגם את גירוש היהודים בטמפו המהיר ביותר. פשוט בית המשפט התייחס גם עוד לכמה קטעים בהודעת הנאשם שמתייחסים לפרשיות אחרות שהוזכרו כאן בעדויות. פרשת מנפרד וייס שעליה שמענו רבות, עליה מדבר הנאשם בעמוד 1201 של ההודעה. הוא אומר כאן שמנפרד וייס היה אחד מאנשי התעשייה הניכרים הרציניים בהונגריה, כאין קרופ של הונגריה, והוא אומר שבשר קיבל כאין תפקיד של מנהל באותה חברה, וקיבלו על ידי כך
הגרמנים קיבלו על ידי כך את הרכוש הזה לידיהם. בעמוד 921 של ההודעה מודה הנאשם שאומנם אחד מאנשיו תמיד היה נוכח בישיבות התיאום עם השלטונות ההונגריים לגבי גירוש היהודים בכל אזור ואזור בהונגריה. הוא גם אומר בעמוד 922 שהיו לו פגישות עם אנדרי כמעט יום יום. בעמודים 247 ו-248 כאן ישנה טענה שלא גורשו ילדים, שהילדים כולם עברו לבודפסט ומהונגריה, לפי טענתו לא גורשו הילדים. בעמוד 285 הוא מתאר את המזוודות מלאות הכסף וחפצי הערך אשר נמסרו על ידי היהודים ואשר הוא ראה אותם. הוא אומר, הוא איננו יודע בדיוק את הפרטים, אבל הוא ראה את המזוודות האלה במשרדו. ובעמוד 289 הוא מתאר את מכוניתו ואומר שהייתה לו מכונית שטה, מה שהוא קורא שווימוואגן. המסמך הבא, כבוד בית המשפט, אחרון בשלב זה, מסמך 212, שהוגש לנאשם וקיבל שם מספר ת37 בסוגריים 267. 67? 267, כן. כאן וייזנמאייר ב-18 לאוקטובר מדווח על תוצאות המשא ומתן בין אוברשטורמבאנפירר אייכמן עם מיניסטר הפנים ההונגרי החדש בנוגע לשאלת היהודים. הוא אומר, למרות שכבר נקבעה עמדתו העקרונית של סלאשי לא להוסיף ולהרשות להווה לשלוח יהודי הונגריה אל תוך מרחב הרייך, ינסה מיניסטר הפנים להשיג הסכמה יוצאת מן הכלל למסירה חד פעמית הזמנית המוצעת של 50,000 גברים יהודיים כשרים לעבודה לתוכנית ליגה פלן, תוכנית מטוסי הקרב. הובלתם תבוצע בצעדה בלוויית יחידות גרמניות. אגב נאמר שיחידת מבצע אייכמן תשתתף בייעוץ בביצוע המבצע בבודפסט, שהיתר פרטי המבצע יבוצעו על ידי הז'נדרמריה ההונגרית. בסוף נאמר, אייכמן מתכוון, כפי שמודיעים לנו, באורח סודי ביותר, לחזור ולדרוש לאחר סיום מוצלח של ההצעה הנזכרת, מאוחר יותר עוד 50,000 יהודים נוספים, על מנת להשיג, תוך כדי שמירה על העמדה העקרונית של סלאשי, את המטרה הסופית של הפינוי המרחב ההונגרי. תו 1235. אגב, אני רואה כאן כאן כתוב שזה היה לא תו 37 267, אלא תו 37 108. כך זה מופיע בקטלוג. איתי חותמת של הקונסוליה השוויצית, לקחתי איתי
מכתבי חסות ביאנקו, מכונת כתיבה, ונסעתי ב-23 בלוויית אבא שהיה גם עבד שם, קלוגר, ונהג יהודי פולק, ונסענו בלילה, עזבנו את בודפסט בערך ב-3:30 בבוקר, והגענו מוקדם בבוקר להגה שלום. לא אתה ראית בדרך את היהודים לא, בדרך? לא ראיתי, בדרך חזרה, זה היה לילה, והיה אז אולי כבר לא הלכו בדרכים העיקריות, הם הלכו בדרכים צדדים, בנוסף לזה רוב הקבוצות שהלכו קיבלו אפשרות לנוח בלילה. אני בנסיעה שמה לא מצאתי שום אנשים הולכים. זאת אומרת, אתה ראית למעשה את ההולכים רק בהגה שלום. כן. ובכן, תאמר בבקשה לבית המשפט, מה ראית כשהגעת לשם? הגעתי בהגה שלום, מצאתי את האנשים במצב, אני הייתי רגיל לראות דברים, אבל תמול, היה שם חצר גדולה של משק, היה גורן גדול, ושם רוכזו אנשים סגורים לאלפים. היו גם סככות קטנות יותר לייבוש טבק, שם גם היו כמה אנשים, אבל עיקר האנשים היו כמה אלפים בגורן ענקי, והיו שם שמירה קפדנית בין החורים, בין הסדקים של העצים, של הקרשים, ראיתי אותם, היו גם חורים קטנים, ראיתם את פניהם. אנשים שעברו את הדרך בלי אוכל 220 קילומטר, היה על פניהם פחד המוות, היו במצב היום בלי כל אפשרות של היגיינה, את צורכיהם עשו בגורן, נשים, גברים, שמעתי רק צעקות, הצילו, הם חשבו, שמעו משהו שיש פה מהשגרירות, אנשים, זה חשבו שאני יכול להציל את כולם, התחילו לצעוק, ראיתי מצב היום, היו רעבים וצמאים, ואני לא יכולתי לתאר מצב כזה, כמו שראיתי את האנשים האלה שם. זה היה המצב. מה היה שם. הגיל? היו שם אנשים, שמעתי את שמותיהם, אני זוכר היום שחקן מבוגר, ידוע, אני לא זוכר עכשיו את שמו, עורך דין, אנשי מדע, תלמידי חכמים, מכל השכבות הם חיפשו קודם כל אנשים ידועי שהם בבודפסט, ואלו הוציאו מבתיהם והובילו אותם בדרך הזו. כמה אנשים היו שם, אדון ברסלר? לא יכולתי לבדוק, הם נמסרו. מאות אלפים? היו אלפים אז, היו עוד אלפים, היה צפיפות איומה בגורן הזה, הם הגיעו בבוקר שם, אבל נמסרו למחרת היום בבוקר לגבול לגרמנים. בלי מספר, הייתי שם 4 ימים, ניסיתי את הכל, הלכתי לשתות, הלכתי לבתי מרזח, שילמתי לכל מיני אנשים שם, רציתי לקבל פרטים, רציתי לקבל העתקים, פרוטוקולים. הם נמסרו שם בגבול לוויסליצ'צני, הוא קיבל אותם רק לפי המספר, לא לפי השם. היו פרוטוקולים, לא הצלחתי לקבל פרוטוקול ולא ידעתי על מספר מדויק. היו בערך, דיברו שנמסרו כבר בערך 10,000 איש לגרמנים, עד היום שבאתי שם. יכולת לגשת אליהם או רק לראות אותם מבחוץ כמו שתיארת? יכולתי פה ושם, רק מבחוץ, היו סגורים, אבל פה ושם היה את הדלת, נתן לי, חיפשתי, יום ראשון, יום שני, היו לו איזה מגע עם אנשים בדרגה יותר נמוכה, נתנו להם, שם היה מצב כזה שהיו הרבה הונגרים שבעצמם כאב להם, אבל היו יותר מהם, אלה שפרדו, רצו לקבל איזה אליבי, אני עזרתי, אתה תגיד שאני עזרתי, אז היו אנשים שנתנו להם להיכנס, הייתי במגע, כתבתי שמות, ובלילה עבדתי כל הלילה, וכתבתי את המסמכים
מכתבי זה החסות האלה. חסות האלה שאמסור לנשים האלה. מה היה הגיל של האנשים שראית? היו שם שונה, היו שם קשישים, היו שם צעירים, היו שם בגיל המידה, היו מי שתפסו ברחובות ומי שלקחו מהבתים, וגם אלה שגויסו כבר, היו כבר אלה שגויסו, גם אלה באו. אז אלה היו בגיל מסוים, אבל היו חלק גדול ילדים וזקנים לגמרי. בחקירה שעשית, הלוא אני מבין שאתה מסרת דין וחשבון. כן. האם ידוע לך כמה אנשים השתתפו בהולכה הזאת בסך הכל? לפי הערכה שלי היה למעלה מ50,000 איש, בסך הכל. שם עוד לא היו, אבל אחרי כך התעניינתי, זה היה נמשך עוד אחרי זה. אז שם נודע לי גם מאנשים שהגרמנים מקבלים רצו לקבל רק אנשים שמסוגלים לעבודה. וההונגרים רצו למסור את כולם. התעניינתי איפה הם. נודע לי שיש ביער, סמוך להגה שלום היה יער, ביער הזה בית מוזנח, היה בית, כנראה בית צייט של זה פעם. היו שם כמה חדרים, שם מצאתי את האנשים האלה. עם האנשים האלה חיכו שימותו. שום טיפול לא קיבלו, לא רק שום תרופות, שום טיפול, כמעט אוכל לא, פה ושם קיבלו מרק קלה, מי שהיה, לא היה לה כסף, מי שהיה איזה כסף, קיבל בת כסף מים, פעמים איזה קפה רע, אבל שם ראיתי גם אדם מת באולם, היו אנשים גוססו, היו אנשים עוד שאפשר היה לדבר, צעקו, הצילו. לא הייתי שם זמן מושך. נודע לו אלה שהיו ממונים על הדבר, שאני נמצא שם. היו בכידונים, ברובים, איך יעשת לבוא הנה, הראיתי להם את המסמכים שלי, אמרתי, אם אני לא אסתלק תוך דקה אחת, ירו בי, ועזבתי את המקום הזה. אלה שדיברו איתך כך היו הונגרים? אלה היו ז'נדרמים. ז'נדרמים הונגרים. בכלל, השמירה על היהודים בזמן הדרך הייתה בידי הונגרים? בזמן הדרך היה בידי הונגרים, אבל אני לא... שם ראיתי הרבה גרמנים. איפה? בהגה שלום. הייתי ברוך צהריים, שמעתי, שוחחו, סיפרו, ואני לא דיברתי. כן. איזה גרמנים? במדים? במדים, כן. של מי? של מה? גשטאפו, אס-אס, אס-די. דוקטור פסלר, כמה זמן אתה היית בהגה שלום, או בכלל בדרך? אני הייתי עזבתי את בודפשט ב-23. חזרתי ב-27. עכשיו, האם בדרך חזרה גם כן ראית משהו בקשר להולכה? בדרך חזרה ראיתי קבוצה די גדולה. היו כמה מאות איש. ראיתי שהם זקנים, רובם נשים הערות שלא היו מסוגלים לעבוד. שאלתי, חשבתי חלק מאלה שהוחזרו. רציתי להצטרף עליהם. שאלתי אותם איפה הם הולכים. לבודפשט, אמרתי, אני אצטרף עליהם, אני אלך איתם. לא נתנו להם, לא נתנו לי בכלל. ביום רביעי, כשהייתי בבודפשט, לקחו לי, אמרם, פג תוקפך, אני שלחתי כמה מאות אנשים בחזרה, ויום ראשון אני זוכר קרוב ל100, ליום שני שכרתי, ליום שלישי, כך באו אליי ואמרו, פג תוקפך של המסמכים שקיבלת, שיכולת לנוע באופן חופשי, אתה צריך תקף לנסוע בחזרה ולהתייצב במשרד הפנים. ובחזרה מצאתי קבוצה של כמה מאות איש. אנשים ראיתי, רציתי להצטרף אליהם, לא נתנו לי לדבר איתם. היה לי עד קומרום. בבודפשט הקפתי, אני התהלכתי אז, איפה אנשים נעלמו. נודע לי אחרי זה במקום שהאנשים האלה הובאו לדונה ושם ירו בהם ונהרגו ונזרקו לנהר דונה. דוקטור פסלר, אתה מסרת... רבים מכירים
ולא ראיתי אותם, אבל מילא נהרגו הרבה מאוד. אתה אומר המרחק הוא 220 קילומטר? 220 קילומטר מבודפשט. ובמשך כמה ימים הם עשו את זה? 7-8 ימים במוצא. תודה רבה. כן. דוקטור סבציוס, יש לאדוני שאלות? Herr Zeuge, Sie sagten, dass einige Tausend auf dem Marsch erschossen worden seien. Habe ich Sie richtig verstanden? Ja. אדוני העד, אמרת כן. כי בצעדה הזו כן. נורו למוות כן, אלפים מבין את אחרים, השאלה. הראיתי אותך נכון. כן. Ja. Wer hat die Erschießungen durchgeführt? מי ביצע אלה שלי... את היריות? אני לא הייתי נוכח. עד כמה שידוע לי, ליוו אותם הונגרים. Darf ich Ihnen aus Ihrem Bericht vorhalten, es heißt dort, deportiert wurden am 22. November 25.000 Leute. Das ist Seite 4 des Berichts. Augenblick. מן הדוח שלך, שולחו ב-22 בנובמבר 25,000 איש. זה בעמוד 4. כן. 10.000 sind an die Deutschen bereits übergeben worden. 6.000 bis 7.000 sollen in den nächsten Tagen übergeben werden. Und die restlichen 6.000 bis 7.000 wurden von den Pfeilkreuzlern unterwegs, teilweise niedergeschossen, teilweise sind sie den unendlichen Mühen und Strapazen erlegen. Danach haben Sie hier angegeben, dass die Erschießungen durch Pfeilkreuzler durchgeführt worden sind. Wollen Sie das berichtigen? אמרתי גם את זאת סבציוס, הוא פה. אמר על ידי הונגרים, אינני יודע אני אם זה אמרתי תורגם. גם פה. נאמר שם כי 10,000 Nein. כבר נמסרו לידי הגרמנים, 6,000 עד 7,000 עוד יימסרו בימים הקרובים. Ich habe ihn verstanden, dass er sagte, Ungarn haben den Transport begleitet. Er hat aber nicht gesagt, wer die Erschießungen vorgenommen מפני hat. שהוא לא... זה הוא Mag לא sein, dass נשאל durch die על זה. Übersetzung hier eine Ungenauigkeit gekommen ist. אני לא הייתי נוכח, כמו שאמרתי, עד כמה שידוע לי, ירו אנשים על ידי הונגרים שליוו אותו. להמשך התשובה הקודמת, וכ-6,000 עוד מובאה מדברי הסנגור המביא מן הדין וחשבון. כ-6,000 עד 7,000 איש נורו למוות על ידי אנשי צלב החץ ההונגרי, ועוד אנשים או חלקם נספו בעקבות התלאות והעייפות. ובכן נורו האנשים אם כן על ידי אנשי צלב החץ. כן, אמרתי. עוד שאלה, אני הבינותי שאמרת שרק ליוו אותם ההונגרים ולא אמרת בעדותך שההונגרים הם אשר ירו. להערת עד בית הדין שהעד לא נשאל על כך, או מעיר הסנגור כי אולי נפלה טעות בתרגום. נורו, בסוף הוא... טוב, זה כבר היה בעברית. נורו על ידי הונגרים שליוו אותם. אמרתי בפירוש. לפי ידיעתי, אני לא הייתי נוכח, אבל אינפורמציה שנמסרה לי, לפי ידיעותיי, נורו על ידי הונגרים שליוו אותם. כן. Sie erwähnen dann einen Hauptmann Peterfi und einen Oberstleutnant Barta. Welche Rolle spielten diese Personen? אתה אחר כך מזכיר, אני מבין, חכה, קודם צריך לתרגם את השאלה שלי. אתה מזכיר אחר כך קפיטן בשם פטרפי ולויטננט קולונל בשם ברטה. מה היה התפקיד אשר מילאו שני הקצינים האלה? פטרפי היה רב סרן, הוא היה ממונה על קבלת הנשים. השני, ברטה, היה ממונה על מסירת הנשים לוויסליצני. Welche Rolle spielte Wisliceni bei dieser Sache? מהו התפקיד אשר אותו מילא ויסליצני בעניין הוא זה? קיבל את הנשים מצד הגרמני. הוא קיבל את הנשים מצד הגרמני. Wie war die Behandlung
der zur Arbeit herangezogenen Juden von den Deutschen, solange sie bei den Deutschen arbeiteten? מה היה היחס אשר לא זכו היהודים הנקראים לעבודה, אשר גויסו לעבודה כל עוד היו בידיהם של הגרמנים? שם היו יהודים שעבדו אצל הצבא הגרמני, חפרו, עשו תעלות, הטיפול בזה היה הרבה יותר טוב. Deckt sich das mit Ihrer Erklärung hier, Juden, die innerhalb des Landes unter unmittelbarem deutschen Kommando arbeiteten, wurden ordentlich verköstet und anständig behandelt. ובכן זה עולה בקנה אחד לא כן עם דבריך אשר אתה אומר כי יהודים אשר עבדו במחוזות הפנימיים במדינה זכו ליחס הוגן וקיבלו מזון טוב. כן, היה אנשים שעבדו יד הצבא הגרמני הסדיר. איזה עמוד זה, דוקטור סרווציוס, של הדוח הזה? Es ist Seite 7, זה עמוד in der Mitte. 7 באמצע העמוד. כן. Herr Zeuge, Sie schließen Ihren Bericht mit folgendem Satz. Der Zweck der gegenwärtigen ungarischen Regierung ist zweifellos die vollständige Vernichtung des ungarischen Judentums. Ist das zutreffend, was Sie hier geschrieben haben? אדוני העד, אתה מסיים את הדין וחשבון שלך במשפט מטרתה הנוכחית של ממשלת הונגריה, Das ist Seite 11. זה בעמוד 11, היא ללא ספק השמדתם המוחלטת של היהודים. האם דבר זה נכון? אני מתכוון לממשלת סלושי. לפי ידיעתי זו הייתה מטרתם. Ich habe keine Frage mehr. אין עוד שאלות. כן, דבר. כפי שידעת אז וכפי שאתה יודע היום, תחת השפעתו של מי עמדה אז ממשלת סלאשי? תחת השפעה גרמנית. והאם גם בדין וחשבון שלך נודע לי הפעילו אתכם? לבית חרושת ללווינים באובודה. איפה זה? זה פרבר של בודפסט בצד של בודה, בצד ההררי. כן. צד ההררי? כן. עכשיו תראי בבקשה לבית המשפט מה היה שם, באותו מקום. בדרך פגשנו את הרבה קבוצות שהוציאו מיתר הבתים. ובדרך היו הרבה גוויות. הרבה? הרבה גוויות שראינו אותם עם הטלאי הצהוב, שזה היה בוודאות שהם יהודים. או מראשם או מחזיהם נזל דם שהיה קרוש כבר. זה היה עוד בתוך בודפסט? בתוך בודפסט, הדרך לבית חרושת ללווינים. שם הכניסו אותנו והיו תאים כאלה מהלווינים, תאים כאלה קטנים. היו שם כבר המון יהודים. כמה בערך? אני לא יכולה להגיד לך מספר. לא, מאות, אלפים? אלפים. כך שישבנו שם כל היום וכל הלילה, כי לא היה אפשר אפילו את הרגליים למתוח. ישבנו בצפיפות. את אומרת שגם לקחו צעירים וזקנים. כן. האם את יכולה בערך לומר לנו גילים של הצעירים ביותר וגילים של הזקנים ביותר? מאותו הבית ואותו היום שאותי לקחו, אז היו איתנו שתי בנות, אחת בת 15 ואחת בת 12. והיו איתנו נשים למעלה מגיל 50. את אמי גם לקחו אחרי 5 ימים. על אמך אנחנו עוד נדבר. באותו שלב הראשון לא לקחו עוד את אמך, אני מבין.
נשים בהיריון לקחו? כן. בת דודתי לקחו, היא הייתה בחודש שמיני להיריונה. עכשיו, כמה זמן את היית באותו מקום, באותה מלבינה? באותו היום ולילה אחת. למחרת בבוקר... אולי כן, מה היו התנאים באותו מקום מבחינת אוכל, סניטציה? מהבית היינו צריכים לקחת אוכל, אמרו לנו ל3 ימים. אבל לאכול לא אכלנו כי לא יכולנו. ישבנו בצפיפות בלי לזוז, והחיילים האלה עם הצלב החץ הסתובבו וכל הזמן ירו וזרקו רימוני יד. אמרו שאת הבורחים הם הורגים או מסחירים בזה. כן, ובכן, מה קרה לאחר מכן? מחרת בבוקר מוקדם היינו צריכים להסתדר בשורות, ועברנו לפני ועדה שהיו בה כמה קציני SS וכמה אנשים בלבוש אזרחי. SS גרמנים? כן. כן. וסידרו אותנו בשורות והתחלנו ללכת. ידעתם לאן? לא, אמרו לנו שהולכים לעבודה. כן. הלכנו מהשכם בבוקר עד חשכת הלילה. היו הרבה אנשים שכבר ביום הראשון נפלו בדרך, לא יכלו ללכת. מה קרה עם אלה? נשארו בדרך, או שירו בהם, או שמכו אותם, היכו אותם עד שמתו, או שככה סתם נשארו גוססים עד שגמרו. את בעצמך ראית מקרים? ראיתי לא אחת. עכשיו, כמה שעות את אומרת הלכתם ברגל כל יום? אינני יודעת שאת השעון שלי לקחו, רק שהשכים הבוקר עד שירדה חשיכה. אוכל קיבלתם? בערב נתנו לנו איזה מין מים מלוכלכים. אמרו שזה מרק. איפה לנתם? כל פעם איפה שהשיג אותנו החושך, פעם בעורבה שהצטופפנו, לשכב אין מה לדבר, זה רק ישבנו בצפיפות, ופעם תחת כיפת השמיים, שלא הגענו לשום מקום שהיה משק או כפר או משהו. פעם אחת בספינה נגררת של אוניית מסע, שם הכניסו אותנו. כמה אנשים היו בקבוצה הזאת שבה את הלכת? בערך מ-1,500 עד 2,000 אנשים. הלכנו 4-4. עכשיו, כמה ימים הייתם בדרך? הדרך לקחה בערך 8 ימים, אבל ביום החמישי, כן. שהגענו שהיה המקום חניה כביכול, זה היה משק גדול של חזירים, שגידלו חזירים, שם הוריקו דיר אחד, שזה היה נמוך. את זוכרת את שם המקום? זה בקרבת ג'ר. כן. ושם הכניסו אותנו לתאים האלה שהיו מיועדים לחזירים. שם הצטופפנו כל הלילה, ואז כבר המון אנשים חלו בדיזנטריה, והרגליים היו פצועות. ואז השנדרמריה שליווה אותנו אז באותו יום, כי הם התחלפו כל יום. בחרו קבוצה, בערך היינו 20 איש, שעוד עמדו על הרגליים איכשהו, והיינו צריכים להישאר במקום, כל פעם בבוקר לנקות מהחולים ואת המתים לקבור. לעיירה ששמה ליכטנברט. כן, מה עשו איתכם שם? זה הכניסו אותנו לבניין שהיה מבחוץ גדר מלבנים,
ובפנים זה היה נראה מבנה של בית הרושת עם אולמות גדולים בפנים. מסביב היו הקירות, רובם היו חלונות גדולות שהיו שבורות. וכבר היו שם 1,500 נשים מהטרנספורטים הקודמים. אמרו שזאת מחנה נשים. אז היינו 1,600 נשים שהוסיפו אותנו ו100 גברים שבדרך תפסו אותם וצירפו לקבוצות. מי שמר עליכם שם? היה לאגרפיורר, קצין אס-אס וחיילים אנשי אס-אס. איך היה היחס אליכם? זה היה לאגר מיוחד, אמרו פרניקטונגסלאגר של פלקטיפוס. כך קראו לזה? כן. כך קראו לזה? אמרו שאנחנו בקרנטן. סליחה? בקרנטן. כן. מה השם? פלקטיפוס. פלקטיפוס. לא, אבל אני רוצה לומר, מי קרא לזה פרניקטונגסלאגר פלקטיפוס? שמענו שם מהשומרים. והזכירו אותנו שאף אחד שלא יעיז אפילו לנסות לצאת, מפני שאנחנו בקרנטן ונוביל את המחלה, נעביר את המחלה החוצה. שם היה רצפת בטון. כן, זה מה שרציתי. בבקשה. את אמרת פרניכטונגסלאגר? כן. פרניכטונגסלאגר? פרניכטונגסלאגר. עכשיו, האם למעשה... מחנה השמדה. כן. האם למעשה הייתה המחלה הזאת באותו... כן. הרצפה היה בטון ושם זרקו קש, שזה היה מלא קינים של המחלה. ככה שאחרי כמה ימים אנחנו בעצמנו הוצאנו את הקש ושכבנו על הבטון, כי זה היה יותר טוב. גם את קיבלת את המחלה הזאת? כן. האם רוב האנשים שם באמת חלו במחלה הזאת? היינו שם, אנחנו, הקבוצה שלנו, מ-18 בדצמבר עד 2 לאפריל, עד יום השחרור. אז מה-1,600 נשים השתחררו 400, היתר מתו. עכשיו, חוץ מעניין המחלה, את יכולה לומר לנו משהו על הטיפול שקיבלתם שם? כן, לא לקחו אותנו לעבודה כי היה אסור לנו לצאת משם. אז האנשים שכבו כל היום. ועד איך שבתור נגמר הכוח, כן? בערב היו מביאים כאלה קדים גדולים. אמרו שזה מרק, זה היה מין מים כאלה. ו3 פעמים בשבוע חילקו חתיכה לחם. פרוסת לחם או... לא, חתיכה זה היה יכול להיות בערך 150 גרם. בחצר אנחנו היינו צריכים לעשות את הלטרינה, שהיא הייתה פתוחה לגמרי מלמעלה, ורק בשעות מסוימות היה מותר לצאת. רובם האנשים היו גם חולים בדיזנטריה. את אמרת לנו קודם שלקחו לאותה הולכה ברגל גם נשים בהיריון. כן. האם היו כאלה גם איתכם ומה קרה הגיעו איתם? 3 למחנה. מה קרה ושם בשעת לידתם. בזמן שהגיע הרגע שהם היו צריכים ללדת, אז הלאגרפיורר הביא פנס גדול, היה על עמוד, וכזה גדול, איך קוראים את זה? זרקור גדול, שנותן אור חזק. היה מעמיד מול האישה היולדת. איפה שמו את האישה הזאת? שכבה לרצפה בין היתר. כן. והיה עומד ממול ככה. והוא אמר שהוא רוצה לראות איך שהבן אדם נולד לעולם.
הילדים שנולדו הם לא חיו, שעה וחצי, כי היה מספיק מהכינים אחת שיעקוץ, וזה היה המוות בשבילם. ומה קרה עם אנשים? אני חושבת שאחת הגיעה בחזרה הביתה. כי שום טיפול לא קיבלו. מה היה היחס אל הגברים שגם כן היו במחנה הזה, שראית אותם? אותו הדבר, הם עבדו בניקיון, אבל אני יכולה להגיד לך שהגברים החזיקו מעמד פחות עוד מהנשים. למה? הם נחלשו יותר מהר. והפלקטיפוס זה עם חום גבוה, זה בדרך כלל עלה למוח. הרופאים אמרו אחר כך שקוראים לזה מנינגיטיס שקיבלו, והם השתגעו מזה ונפלו מתים. זוכרת מקרה שאת רצית לתת מים למישהו? כן, אבל זה לא היה שם. זה לא היה במישהו, כן. זה היה במחנה אחר עכשיו שלה. תגידי לי, אחרי שאת עזבת שם, באותו מקום, לאן העבירו אותך? זה לקחו בינואר זה היה, ב-45 כבר, במחצית השנייה של ינואר. לקחו מאיתנו, היינו בערך 30-35 אנשים, שאז עוד היינו בריאים. ועם הלאגרפיורר הלכנו בערך 3 שעות בדרך והגענו לכפר שקראו לה פליקסדורף. אני זוכרת את השם טוב. כן. שם היה מבנה של בית חרושת שקיבל כבר כמה הפגזות, והכניסו אותנו לנקות כמה אולמות שם שנשארו עוד איכשהו שלמים, שאמרו שטרנספורט של גברים צריך להגיע למקום באותו היום. אחרי הצהריים הגיע שם כמה קרונות, עבר שם פסי רכבת. אינני זוכרת את מספרם, היו 500, 800 שהיו פעם בני אדם. הוצאנו אותם מהקרונות, שמכף רגל עד ראשם היו מכוסים פצעים נוזלים מהכפור, קרועים ובלויים, מחצית ערומים. אפילו הלאגרפיורר כבר לא נתן לנו להכניס אותם לתוך האולמות שניקינו, רק השכבנו אותם על הרצפה בחצר שהם גססו, והוא אמר לנו למפרע שאסור להגיש מים, והם הכל מה שדרשו היה טיפה מים. מצאתי שם בעל של חברתי, הוא היה בחור צעיר, אבל הוא היה כבר על סף המוות. כולו היה פצע אחת. הוא ראה אותי, כל כך ביקש, רק מים. לקחתי את המימייה שלו וניגשתי לה, היה שם באר בחצר שעם ידית היה צריך לשאוף את המים. חשבתי שלא יראו, אבל הלאגרפיורר שלנו ראה את הכל. הוא קפץ אליי ונתן בעיטה ביד, שהמימייה עפה מהיד, והתחיל לצווח שאמרתי שאסור לתת מים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews.
Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה Obersturmbannführer, או אתה כתבנית? On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.